בסדר. אוקיי. אז ברוכים הבאים. היום אנחנו בשני התוכנית החברתית במצע זהות, כמה מילים כבר נשמע לאומי, תאונות דרכים, בריק, ואנחנו תכף נתחיל לצלול. נשים לנו... השבוע גם יצא הפודקאסט של דני, הדבר המופלא הזה, המון עומק, המון העמקה. טוב, אז כמובן מי שזוכר את המנגינה הזו, מנגינה יורם גאון שר את מילותיו של חפר, מדבר על בית המקדש. חשבתי על זה השבוע. אנחנו חייבים להיות מחוברים לזהות ושיש לנו איזושהי משמעות למה אנחנו פה. יש לנו צידוק, יש לנו ייעוד. לא יכול להיות שאנחנו פה רק בשביל המקלט. הם דיברו על זה הרבה, גם מוזמנים כמובן להגיב בצ'אט כל רגע אחד. טוב. חינוך, האחריות היא של ההורים. האב חייב בבנו ללמדו תורה, מרבית לאזרח לבחור את הבחירות בחייו ולקחת עליהן אחריות. וזאת תוך צמצום מעורבותה והתערבותה של המדינה בחיי האזרח ככל האפשר. עיקרון זה נכון גם כאשר מדובר בחינוך ילדינו. מערכת החינוך משפיעה על חיינו ועל חיי ילדינו בכל היבט אפשרי. ערכי, תרבותי, כלכלי, חברתי, לאומי וכמובן פוליטי. זהות מאמינה כי ההורה, יותר מכל גורם אחר, רוצה בטובת ילדיו, ויודע מהי טובת ילדיו טוב יותר מכל מערכת פקידותית ממשלתית. זהות מאמינה כי החזרת האחריות והשליטה של ההורים על חינוך ילדיהם תשפר מאוד את רמת החינוך לעומת מצבו כיום. תשפר את ההישגים, תאפשר לכל הורה לחנך את ילדו בהתאם ליכולותיו ונטיותיו של הילד, וכמובן בהתאם להשקפת עולמם של ההורים. אולי תופתעו לגלות כי כיום, על פי החוק, האחראי על חינוך ילדינו הוא שר החינוך, ולא אנחנו, ההורים. נתון מפתיע נוסף הוא ההוצאה הלאומית לחינוך, העומדת כיום על 86 מיליארד ש"ח בשנה. זוהי למעשה ההוצאה הלאומית הכי גדולה שאנו מוציאים, ביחס לכל שאר סעיפי התקציב. אחוז ההשקעה של מדינת ישראל בחינוך גבוה ביחס למדינות המפותחות, אך במבחני פיזה, הבודקים ומדרגים את התוצאות, מדשדשים תלמידי ישראל ברבע התחתון של טבלת התוצאות הלימודיות של ילדי המדינות המפותחות. גם אם לא נוסיף לחישוב התקציב את ההוצאות העקיפות שאנו מוציאים כדי להעניק לילדינו את החינוך הטוב ביותר שאנו יכולים, הרי שמדובר בתקציב ענק בכל קנה מידה, וכפי שנראה בהמשך ניתן להשיג בו חינוך טוב בהרבה אם נחזיר את האחריות אלינו להורים. שיטת השוברים. זהות דוגלת באימוץ שיטת השוברים במערכת החינוך הישראלית. שיטה זו משלבת מימון ציבורי ותחרות חופשית. לפי שיטה זו, כל הורה יקבל ממשרד החינוך שובר בעל ערך כספי, שאותו יוכל לממש בכל בית ספר שבו יחפוץ, וכך לממן את לימודי ילדיו. בתי הספר יוכלו לקבל תקציב ממשרד החינוך רק באמצעות פדיון השוברים שיקבלו מהורי התלמידים. כתוצאה מכך, בית ספר שירצה למשוך אליו תלמידים, יצטרך לשכנע את ההורים שדווקא הוא זה שיציע לילדיהם את החינוך הטוב ביותר מבין החלופות הקיימות. בשיטה זו, משרד החינוך לא יכתיב לבתי הספר את תכני הלימוד ואת דרכי הניהול, אלא יפתח את השוק לתחרות בין בתי הספר. המנהל יוכל באמת לנהל את בית הספר, ולא להיות תלוי באין ספור מנגנונים מסורבלים. כתוצאה מן התחרות שתיווצר בין בתי הספר ורשתות החינוך, ייווצר מגוון רחב של בתי ספר. והרמה הכללית תעלה, כמו שקורה תמיד כששוק נפתח לתחרות. הכסף שיחסך יהיה פנוי למתן שירותים לתלמידים, למשל למורים, למרצים אורחים, לטיפוח בית הספר. תהליך דומה התרחש למשל בשוודיה, שבה כבר נוסתה השיטה. לשיטת השוברים יש יתרונות רבים, והיא חלק מתפיסת עולם רחבה הדוגלת במתן חירות מרבית לאזרח
לבחור את הבחירות בחייו ולקחת עליהן אחריות, באמצעות צמצום מעורבותה והתערבותה של המדינה בחייו ככל האפשר. על מה הכסף יוצא כיום? על פי נתוני משרד האוצר והלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לשנת 2012, השנה האחרונה שבה התפרסמו נתונים מפורטים של התפלגות ההוצאה לחינוך לסעיפיה ולפי קבוצות גיל, ההוצאה הכוללת על חינוך בישראל עמדה על 78.2 מיליארד שקלים לפי החלוקה הבאה. מנהל כללי 2.1 מיליארד, קדם יסודי 7.5 מיליארד, יסודי 25.2 מיליארד, על יסודי 19.8 מיליארד, אוניברסיטאות 10.1 מיליארד, על תיכוני אחר 7.7 מיליארד, ספרי לימוד וכלי כתיבה שנקנו על ידי ההורים 0.8 מיליארד, השקעות והעברות הון 4.9 מיליארד. לצורך המחשת רעיון השוברים, נתמקד במערכת החינוך הפורמלית, מגיל הגן ועד לסוף כיתה י"ב, אשר למדו בה בשנת 2012 כ2 מיליון תלמידים. אנו נשארים עם תקציב שנתי צנוע של לא פחות מ-60.4 מיליארד שקלים, לפני ההוצאות הקבועות על בניית כיתות ורכישת נכסים. ובכן, ההוצאה השוטפת, לא כולל מבנים, לחינוכם של כ2 מיליון ילדי ישראל מגיל 3 עד גיל 18 הייתה 60.4 מיליארד שקל. ומכאן שההוצאה השוטפת השנתית לתלמיד הייתה 29.7 אלף שקל. בחלוקה של הסכום השנתי לתלמיד ל-12 חודשים מתקבל סכום חודשי של 2,483 שקלים לתלמיד לחודש. איך ייראה בית ספר כשתונהג שיטת השוברים? על פי השיטה המוצעת, עדיין יהיה קיים משרד החינוך, אך סמכויותיו ומנגנוניו הצטמצמו, ולכן אחוז גדול הרבה יותר מהסכום השוטף של ההוצאה על החינוך יועבר מהקופה הציבורית ישירות למוסדות החינוך עצמם, בהתאם למספר התלמידים הלומדים בהם. רוב הסכום ישמש לתשלום שכר המורים, והשאר להוצאות שוטפות, חשמל, מים, תחזוקה, לקנייה מרוכזת של ספרי לימוד, ולשירותים חינוכיים כגון יציאה למוזיאונים ולתיאטראות, מתן תמיכה פסיכולוגית לתלמידים הזקוקים לכך, פיתוח והחזקת תשתיות וכדומה. במילים אחרות, הכסף של תקציב החינוך יצא ישירות על חינוך התלמידים ולא על מימון מנגנונים על גבי מנגנונים כפי שקורה כיום. זה כבר עובד בישראל. אחד התחומים במדינה שבו שיטת השוברים מופעלת כבר כיום, כאן בישראל, הוא תחום הטיפול ביולדות בבתי החולים. לפני שנים לא רבות, מחלקת יולדות בבית חולים ישראלי נראתה כמו מחלקה פנימית רגילה או גרוע מכך. עד שהוחלט בביטוח הלאומי להשאיר ליולדות את ההחלטה היכן הן רוצות ללדת, ולהפנות אליו את תקציב הלידה באמצעות שובר מהביטוח הלאומי, מענק אשפוז לידה. כלומר, היולדת קיבלה מעין שובר שמומש בבית החולים שבו בחרה ללדת. בעקבות זאת, בתי החולים החלו להתחרות ביניהן על היולדות, ומחלקות היולדות הפכו למלונות 5 כוכבים. תוכנית היישום של שיטת השוברים. מדיניות החינוך של מפלגת זהות בהחלט תאפשר את הקמתם של בתי ספר פרטיים שיענו על צורכי התלמידים והוריהם. עם זאת, מפלגת זהות אינה חותרת לביטולה של מערכת החינוך הציבורית והחלפתה בבתי ספר פרטיים. דבר זה אינו הכרחי כלל להצלחתה של שיטת השוברים, ואדרבה, יועדה מראש על ידי מפתחיה עבור כל סוגי בתי הספר, הפרטיים והציבוריים גם יחד. מעבר של מערכת החינוך לתקצוב השוברים. המפתח להצלחת שיטת השוברים הוא התחרות הנוצרת עקב החזרת זכות הבחירה אל ההורים. לכן מפלגת זהות תפעל לאימוץ שיטת השוברים בכלל המערכת, הציבורית והפרטית, על מנת לאפשר תחרות בריאה בין כל בתי הספר. משמעות הדבר היא שכמו בתי הספר הפרטיים, גם בתי הספר הציבוריים יקבלו תקציבים מהמדינה רק באמצעות מימוש שוברי החינוך של התלמידים שבחרו ללמוד בהם. בתי הספר שיעמדו בתחרות הזו ויוכיחו בכך שיש דרישה ציבורית לשירותיהם, יוכלו להמשיך להתקיים ואולי אף לשגשג תחת בעלות משרד החינוך או העירייה. בתי ספר שיקלעו לגירעון תקציבי ייסגרו או יימכרו ליזמים או לעמותות פרטיות. הרחבת סמכויות הניהול וההעסקה בחינוך הציבורי. בד בבד לאימוץ תקציב מבוסס שוברים, מפלגת זהות תפעל להרחבה משמעותית של העצמאות הניהולית של בתי הספר. הדבר יאפשר לבתי הספר להתאים את עצמם בצורה טובה יותר לצורכיה ולאופייה של האוכלוסייה המקומית. הרחבת העצמאות הניהולית תתבטא בין היתר בכך שלמנהלים תהיה שליטה רבה יותר על תכני הלימוד, פעולות העשרה, לוחות הזמנים והחופשות, בכפוף לקווים המנחים. המנהלים יהיו אלה שיחליטו אילו מורים להעסיק ובאילו תנאים. בהתאם לתפיסה זו,
יוכלו המנהלים לתגמל באופן הולם את המורים הטובים והמבוקרים יותר, ולוותר על שירותיהם של מורים שאינם מתאימים לבית הספר שנמצא תחת ניהולם, מבלי להיות כפופים להתחייבויות ולהנחיות שהונחתו עליהם מלמעלה. צמצום של בית ספר בעל רישיון לפעול והזכאי לתקצוב במשרד החינוך יש להפוך לפשוט הרבה יותר. יש לאפשר בעלות שאינה מלכ"ר, כך שלמעשה כל אדם או חברה יוכלו להקים בית ספר. הנוהל המסורבל הקיים כיום לקבלת רישיון ותקצוב של מוסדות שאינם בבעלות משרד החינוך או הרשות המקומית, המוכר כנוהל מוכר שאינו רשמי, מוכר או מוכר? יצומצם מאוד, מה שיאפשר הקמת ותקצוב יוזמות חינוכיות בבעלויות פרטיות באופן חופשי הרבה יותר. צמצום הליבה. כיום השיח הציבורי רווי באזכור לימודי הליבה, בעיקר בהקשר להתנגחות עם מערכת החינוך בציבור החרדי. למעשה, מבט מקרוב מגלה שליבה זו ברובה מצג שווא. ישנם 7 מקצועות חובה המרכיבים את לימודי הליבה: אזרחות, אנגלית, היסטוריה, מתמטיקה, ספרות, עברית ותנ"ך. מקצועות אלו אמורים להוות סטנדרט אחיד לכל בוגר מערכת החינוך הרשמית בישראל. אך למעשה כל פלח באוכלוסייה מגדיר תקן אחר לבגרות וללימודים של מקצועות אלו, כגון היסטוריה אחת לבית ספר ממלכתי, אחת לממלכתי דתי, אחת לחרדי ועוד אחת לערבי וכך הלאה. זהו תצמצם את לימודי הליבה במידה ניכרת, אך ורק לתחומים הנדרשים על מנת להיות בוגר בעל יכולת תפקוד תקינה בחברה הישראלית. היסטוריה, ספרות ותנ"ך הם מקצועות חשובים מאוד, וכל הורה שיבחר ללמד מקצועות אלו את ילדיו יבורך, אך אין עילה למנוע את המימון מהורה שיבחר בבית ספר שלא מלמד אותם. יתרה מכך, את לימודי הליבה במקצועות ההכרחיים של עברית, חשבון ואנגלית נצמצם לגרעין מינימלי, שיאפשר הרבה יותר יזמות לרשתות ולבתי הספר כדי להגיע לתוצר מקצועי ותחרותי יותר. קיצור החופשות בבתי הספר. מתן חופש פעולה לבתי הספר יפתח תחרות בריאה בנושאים רבים. דוגמה פשוטה ומשמעותית אפשר לראות בנושא אורך החופשות ומספר ימי החופש בשנה. לדוגמה, בשנת 2012 מספר ימי החופשה בבתי הספר היסודיים בחינוך הממלכתי היה גדול ב-66 ממספר ימי החופשה במשק. מספר עצום המקשה ביותר על תפקודן של המשפחות בישראל. כשתאומץ שיטת השוברים, המצב בישראל יהיה דומה למתרחש היום ברוב מדינות ארצות הברית, שם בית הספר יכול לקבוע באופן אוטונומי את לוח החופשות שמעבר לחופשות הנהוגות בכלל המשק. הדבר יעודד את בתי הספר לנסות להתאים את ימי החופשה שלהם לחופשים במשק. חשוב להבין שדבר זה כמעט איננו אפשרי במודל הקיים, מכיוון שההורים הם לקוחות שבויים של מערכת החינוך, וכוח המיקוח שלהם קטן משמעותית מכוח המיקוח של ארגוני המורים. מערכת התמריצים במצב הנוכחי מעודדת את משרד החינוך לקבל שקט תעשייתי מארגוני המורים, במקום לנסות ולהוביל רפורמה לטובת התלמידים והוריהם. מערכת התמריצים של בתי הספר הפועלים לפי שיטת השוברים שונה לחלוטין. בתי הספר שלא ייתנו מענה הולם לצורכי ההורים והתלמידים, יאבדו את תלמידיהם לטובת המתחרים. אם בתי הספר לא יתאימו את עצמם לסטנדרטים הנדרשים בשוק, הם יאבדו תלמידים, תקציבים ובסופו של דבר גם מורים. לפיכך, במודל שזהות מציעה, טובת התלמיד ושביעות רצון ההורים תשוקלל הרבה יותר במערכת השיקולים. תחילת שנת הלימודים. במערכת החינוך כיום נוצר מצב בעייתי, שבו תחילת שנת הלימודים נקבעת לפי 1 בספטמבר של לוח השנה הבינלאומי, ואילו החגים של לוח השנה היהודי קובעים ימי חופש מרובים בתחילת השנה. מכיוון שהמשק הישראלי יוצא לחופשות לפי חגי ישראל, נוצר מצב אבסורדי, שלוח חופשות לא מתואם בין הילדים להוריהם. בנוסף לכך, הדבר פוגע את מורשת ישראל בכל הנוגע לחגי תשרי. זהו תאפשר לקבוע את תחילת שנת הלימודים לפי לוח השנה היהודי באלף באלול, הן כאמירה ערכית של גאווה במורשת ישראל, והן כמענה לבעיות הלוגיסטיות הנובעות מעירוב הלוחות. יותר מקצועי, פחות חובה. כיום חוק חינוך חובה חל מגיל 3 עד סוף כיתה י"ב. זהות מאמינה שעל בוגר מערכת החינוך להיות כישורים מספיקים על מנת להיות אזרח עצמאי המסוגל בפרט לפרנס את עצמו בכבוד. רבים מהמסיימים את כל שנות הלימודים, ואפילו הזכאים לתעודת בגרות לא מסוגלים למצוא תעסוקה סבירה עם דיפלומה זו. הסיבה לכך היא שהזכאות לבגרות הפכה מכרטיס בוגר של מערכת החינוך לכרטיס כניסה למערכת חינוך אקדמית. אלא שלא כל בוגר מתאים ומעוניין ללמוד באקדמיה.
כך המדינה כפתה על התלמיד שנים רבות של אי התקדמות מקצועית ללא הצדקה ראויה, ומבלי שיהיה לו פתחון פה בנידון. על מנת לתקן מציאות זו, זהות תפעל בשני מישורים. מחד, צמצום חוק חינוך חובה עד לסוף כיתה י'. זמן מספיק כדי לעבור בו תהליך חינוכי משמעותי, מבלי לפגוע ביכולת ההתקדמות המקצועית של מי שלא מעוניין באקדמיה. מאידך, פתיחת תוכניות הלימוד לתחרות תאפשר למשרד החינוך ולרשתות החינוך להקים מערך חינוכי המוכוון להתפתחות התלמידים שימשיכו בלימודיהם לקראת עתידם כבוגרים עצמאיים. אפיק אפשרי אחד יהיה הקמת מערך קורסי מבוא אקדמי, בו התלמידים ילמדו קורסים ברמה אקדמית ברמת מבוא, ויוכלו להתקבל לאקדמיה על פי הישגיהם בקורסים אלה. בשיטה זו נצמצם הן את הצורך בבגרות שהפכה לכלי בעייתי מאוד להערכה, והן את הצורך בפסיכומטרי אשר מהווה כלי סינון בעייתי לכשעצמו. אפיק שני יהיה אפשרות השבתו של מערך הלימודים המקצועיים לבתי הספר בכיתות י"א, י"ב וגם י"ג. המשק משווע לעובדי כפיים מיומנים כגון רתכים, חשמלאים, שפים ונגרים, ועל מערכת החינוך לבנות מבחני הסמכה מתאימים על מנת שרשתות החינוך ובתי הספר יוכלו להכשיר תלמידים המעוניינים בכך. כבר היום יש מענה לדרישה דומה, למשל במגמת ניהול בתי מלון. במקום לתת למקצוע אצטלה אקדמית של בגרות, אנו מציעים לקרוא לילד בשמו ולאפשר העמדת מערך להכשרה מקצועית ראויה בשלל התפקידים הנדרשים במשק, וההורים וילדיהם יבחרו בעזרת השובר מה ברצונם ללמוד. החינוך הביתי. חוק חינוך חובה, כפי שהוא היום, מאפשר להורים שמעוניינים בכך לחנך את ילדיהם בחינוך ביתי. דווקא, מערכת החינוך לא רואה בעין יפה תופעה זו, ומערימה קשיים רבים על הורים המעוניינים בדרך זו, ואף מתנכלת להם ולילדיהם במקרים מסוימים. דוגמה קטנה לכך היא הפקעת זכותו של ילד מחונן המתחנך בחינוך ביתי, להשתתף בתוכניות העשרה הניתנות לילדים המאובחנים כמחוננים. זהות מכירה בזכותו של כל הורה לגדל את ילדיו באופן בו הוא מאמין, בין השאר בחינוך ביתי. לכן יעודכנו תקנות משרד החינוך המגבילות את החינוך הביתי, כך שהאפשרות תהיה פתוחה לכל הורה שמעוניין בכך, בלי שהדבר יפגע בו או בילדיו. בנוסף תיבחן אפשרות למימוש שובר בערך שיקבע לצורכי חינוך ביתי. החינם והחובה הם בלתי תלויים. לסיום פרק זה נשוב להתחלה ונתייחס לילדי הגן הרכים. בתחום זה חשוב להדגיש את ההבדל התהומי בין חינוך חינם לבין חינוך כחובה חוקית. בספטמבר 2012 קבעה מדינת ישראל כי חוק חינוך חינם יחול כבר מגיל 3, אבל יחד עם זאת נקבע גם שהחינוך יהיה חובה כבר מגיל זה, כאשר חלק החובה של החוק נועד להיות מוחל משנת 2015, ובכך להפוך הורים שאינם מעוניינים לשלוח את ילדיהם לגן טרום חובה לעבריינים. זהות תעצור מהלך מסוכן זה ותאפשר להורים לגדל את ילדיהם הרכים עד לגיל גן חובה בצורה הטובה בעיניהם ללא שום כפייה מצד המדינה. מתן חינוך חינם בגיל הרך זהו צעד בעל השלכות כלכליות לא פשוטות כשעצמו. אין שום צורך בנוסף לכך להפוך את הקערה על פיה ולחייב הורים להכניס את ילדיהם הרכים למסגרת זו או אחרת. וכאן אנחנו סיימנו את פרק החינוך. פרק מאוד מעניין, מאוד מרתק, הסיפור של השוברים. הם רצו, מפלגת זהות רצה עם הטיקט הזה אז בבחירות הראשונות ב-2019, בסבב הבחירות הראשון מבין הסבבים. וכבר אז זה תפס לי את האוזן הסיפור של שיטת השוברים. הוא מפורט פה בצורה מאוד מאוד יפה וברורה, ולדעתי זה לחלוטין העתיד. הסיבה שזה לא קורה היא כמובן כל מיני אינטרסים ובלגנים כאלה ואחרים. הגיע הזמן זהות מה שנקרא. טוב, אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, הערות, כל דבר כזה או אחר. אנחנו ממשיכים לשיקום מעמד המשפחה. המשפחה היא אבן היסוד של החברה והתרבות. בתוך התא המשפחתי מתעצבת דמותו וזהותו של אדם, הן כפרט והן כחלק מקהילה ומחברה. חוסנה של המשפחה הוא הגורם המכריע בצמיחתם של הילדים הגדלים בה למבוגרים בריאים, עצמאיים, מאושרים וערכיים. לכן השמירה על חוסנו של התא המשפחתי היא משימה חברתית ולאומית ראשונה במעלה. כפי שחירות הפרט וגיבוש זהותו הכרחיים לצמיחתו ולמיצוי יכולותיו, כך גם המשפחה זקוקה לעצמאות וליכולת לתפקד כתא מגובש ואורגני על מנת להתחזק ולשגשג.
אמנם קיימים מקרים מצערים, בהם המדינה חייבת ליזום התערבות בנעשה בתא המשפחתי על מנת למנוע פגיעה, אך ככלל, המשפחה יודעת להגן על האינטרסים של חבריה, ובייחוד של הילדים הגדלים בה, ולפעול לטובתם יותר מכל גורם אחר. לעתים קרובות מדי, כאשר המדינה מבקשת להכתיב את התרבות ולעצב את דמות האדם, היא פוגעת בעצמאות התא המשפחתי ומתערבת בהחלטותיו שלא לצורך. אחריותה וסמכותה של המשפחה לדאוג לשלומם ולרווחתם של חבריה ולחינוכם של הילדים יש פה מילה טעות דפוס כנראה, שהם רעיונות תרבותיים וחינוכיים המוכתבים מלמעלה, או כפועל יוצא מחוקים ומתקנות המבקשים להסדיר כל היבט בחיי הפרט. הדבר מתבטא בצורה החריפה ביותר דווקא במקרה הכואב של פירוק התא המשפחתי עקב פרידה או גירושים. במצב זה התערבותה של המדינה נדרשת כדי לוודא ששלומם וטובתם של הילדים מובטחים, ושזכויותיהם וחובותיהם של ההורים נשמרות תוך שמירה על שוויוניות. במקרה זה המדינה צריכה לשמש כגורם מגשר ומפשר ולאפשר את יצירתה של מסגרת לשיתוף פעולה של ההורים בגידול ילדיהם המשותפים. במקום זאת, היא נוטה לנצל את סמכויותיה כדי לכפות את תנאיה על המתגרשים, ובכך מעודדת פתרון של חילוקי דעות באמצעות מאבק משפטי שפוגע ביכולתם להתגבר על המשבר ולהמשיך לגדל את הילדים. משבר המביא לעתים קרובות ליצירת נתק בין הילדים לבין אחד מהוריהם. זהות תשים לעצמה למטרה לשמור ולפתח את עצמאותו של התא המשפחתי, בייחוד בכל הנוגע לחינוך הילדים ולקבלת החלטות כלכליות משותפות. במקרה של פירוק התא המשפחתי, זהות תפעל להפיכת המדינה לגוף שפותר חילוקי דעות ולא מעודד אותם. זהות תקדם תפיסה של אחריות הורית משותפת של הורים גרושים על ילדיהם ונשיאה בנטל גידולם, ותעניק לשני הצדדים יחס הוגן ושוויוני, הן בחלוקת הרכוש המשותף והן בגידול הילדים. חיזוק עצמאות התא המשפחתי. להוציא מקרים חריגים, למדינה אין זכות להתערב בהחלטות המתקבלות במסגרת התא המשפחתי, ואף אין לה שום סיבה להתערב. זאת מפני שהמשפחה הממוצעת מסוגלת בהחלט להגן על האינטרסים של חבריה. חיזוק עצמאותו של התא המשפחתי היא הדרך הטובה ביותר להבטיח את רווחת חברי המשפחה. זהות תפעל לחזק עצמאות זו באמצעות הצעדים הבאים: החזרת האחריות על חינוך הילדים להוריהם באמצעות מתן אפשרות בחירה בחינוך, החזרת הסמכות ההורית הטבעית למקומה, התרת לימודי נהיגה בתוך המשפחה שתאפשר להורים להקנות לילדיהם מיומנות חיונית זו ולחנכם לאימוץ התרבות והערכים הנלווים אליה, אימוץ שיטת המס השטוח במקום שיטת המס הנוכחית המפלה לרעה משפחות עם מפרנס עיקרי יחיד. חינוך באחריות ההורים. זהות תפעל לאפשר בחירה בחינוך שתחזיר להורים את הסמכות הבלעדית לבחירת מחנכי הילדים ותכני הלימוד, ותאפשר להם לקחת אחריות מלאה על חינוך ילדיהם. אפשרות הבחירה בחינוך תגביר את המעורבות של ההורים בתהליך החינוך ובגיבוש עולמם הערכי והתרבותי של ילדיהם. בהתאם לתפיסת האחריות ההורית המשותפת, האחריות לחינוך הילדים תוטל בצורה שוויונית על שני ההורים גם אם ייפרדו. הורים שיפרדו יאלצו להמשיך להגיע להסכמה על מוסד החינוך בו ילמדו ילדיהם המשותפים. המדינה תוכל לגשר ולהציע פשרה, אך לא תוכל ככלל לחייב את ההורים לשלוח את ילדם למוסד חינוכי שאינו מקובל ולו על אחד מהם. מבנה מס שטוח ועצמאות התא המשפחתי. ברוב המשפחות, בני הזוג מנהלים את ענייניהם במשותף. הם מחזיקים בחשבונות משותפים וברכוש משותף, חיים באותו בית ומחלקים ביניהם את עבודות הבית השונות. למרות זאת, שיטת המיסוי הקיימת אינה מאפשרת לבני הזוג את החירות הבסיסית לחלק ביניהם את פרנסת הבית כראות עיניהם. אם אחד מבני הזוג משקיע יותר זמן ומאמץ בעבודה או בהתקדמות בקריירה, הוא עלול להגיע למדרגת מס גבוהה יותר, כך שלמשפחה תהיה פחות הכנסה מאשר במצב בו הפרנסה מתחלקת באופן שווה יותר בין בני הזוג. ישנן סיבות רבות שבגללן בני הזוג יכולים להחליט שאחד מהם יהיה המפרנס העיקרי וישאיר יותר זמן פנוי לבן הזוג השני. אולי הם מעדיפים שבן הזוג השני יקדיש יותר זמן לגידול הילדים ולטיפוח הבית והמשפחה, להשכלה או להכשרה מקצועית או להקמת עסק חדש. שיטת המיסוי בישראל יכולה להטות את הכף נגד שאיפות אלה ולפגוע בכך בעצמאותן של המשפחות וביכולתן לקבל החלטות כלכליות משותפות ולבחור באורח החיים המתאים להן. זהות מציעה שיטת מיסוי אחרת ופשוטה יותר, מס שטוח. בשיטה זו אין מדרגות מס.
ההכנסות ממוסות באחוז מסוים ללא תלות בגובהן, ולכן לא משנה אם הן מגיעות ממשכורתו של אחד מבני הזוג או מהמשכורות של שניהם גם יחד. שיטה זו תאפשר לבני המשפחה לתמוך זה בזה ולפעול להגשמת שאיפותיהם המשותפות, ובכך תתרום ללכידותו ולעצמאותו של התא המשפחתי. התנהלות בתי המשפט בעת התפרקות התא המשפחתי. התפרקות התא המשפחתי בעקבות פרידת בני הזוג היא חוויה קשה וכואבת, הן עבור בני הזוג והן עבור ילדיהם. לעתים קרובות תהליך הפרידה מלווה במחלוקות בנוגע לאחריות על הילדים ולחלוקת הנטל הכלכלי הכרוך בגידולם, מה שגורם למדינה להתערב מאספקט נוסף מחיי המשפחה ובסכסוך הגירושים כדי להכריע את המחלוקות. לתפיסתנו, על המדינה לנהוג כגורם מגשר ומפשר בתהליך זה, לעודד שותפות בגידול הילדים ולא לייצר תמריצים להחרפת המחלוקת ולהתמשכות הבירור המשפטי. אנו מאמינים שיש לקבוע לשם כך מדיניות ברורה, עניינית, הוגנת ושוויונית להכרעת המחלוקות האלה. מדיניות שתגן על טובת הילד ועל רווחתו מבלי לפגוע בזכויות של אף אחד מההורים. המדינות צריכה למנוע ניצול לרעה של הילדים או של מוסדות המדינה במסגרת הסכסוך בין ההורים. מדיניות זאת תתבסס על העיקרון לפיו טובת הילד מחייבת מתן מעמד הורי שווה לשני הוריו של הילד. פרט למקרים חריגים וברי הוכחה, זהות תפעל להשגת מטרה זו באמצעות היעדים הבאים. אימוץ מסקנות ועדת שנית בנוגע לאחריות הורית משותפת. ביטול חזקת הגיל הרך בהתאם להמלצות ועדת שנית. אימוץ נוסחה צפויה וקבועה בחוק לחישוב שיעור התמיכה הכלכלית בילד בהתאם להמלצות ועדת שיפמן. שיעור התמיכה ייקבע לפי הכנסות ההורים ולפי הזמן המוקדש לטיפול בילד. בחינת החוקים ונהלי העבודה של בתי המשפט לענייני משפחה. הגבלת האפשרות של בית המשפט להטיל את האחריות על הגנת ענייניו של קטין על העובדת הסוציאלית לענייני סדרי דין בהתאם להמלצת ועדת סילמן. הקמת גוף פיקוח חיצוני לבחינת תלונות על עבודת העובדים הסוציאליים בהתאם להמלצת ועדת סלונים נבו ובהתאם לחוק המחייב הצבת נציב קבילות בכל משרד ממשלתי. הקמת ועדות ערר לבחינה חוזרת של תזכירי העובדים הסוציאליים לענייני סדרי דין בהתאם למסקנות ועדת סלונים נבו. קביעת תקנות ונהלים ברורים ואחידים לביצוע תזכירי העובדים הסוציאליים לענייני סדרי דין בהתאם למסקנות ועדת לוי וועדת סלונים נבו. הקמת ועדה שתבחן את יישום השינויים ואת השלכותיהם ותבחן את הצורך בשינויים נוספים. אמרתי פה כל מיני דברים שאני בעצמי לא ממש הבנתי, כל מיני ועדות, אבל היופי שרואים שמישהו פה עשה עבודת מחקר, מישהו פה ירד לפרטים, נותנים לנו את הדברים ערוכים וטובים. נתקדם. טיפול בתלונות על אלימות המשפחה. אלימות במשפחה. ההתמודדות עם תלונות על אלימות במשפחה היא בעיה סבוכה. המדינה מחויבת לשמור על ביטחון התושבים, ולכן התלונה מחייבת אותה להפריד בין החשוד בעבירה לבין המדווח כדי למנוע אלימות נוספת עוד בטרם יתבררו כל הפרטים. במקרה של תלונה על אלימות במשפחה, המשמעות היא הרחקה מהבית ומהילדים. כלומר פגיעה חמורה בחשוד לפני שמוכיחים את אשמתו, ולעיתים קרובות עוד לפני שמוצאים ראיות כלשהן שתומכות בחשדות נגדו מלבד התלונה עצמה. מלבד זאת, אלימות במשפחה מתרחשת ככלל בבית פנימה, ללא נוכחות של עדים בלתי תלויים, מה שמקשה על חקירת התלונה או על דחייתה בהיעדר ראיות חותכות לכאן או לכאן. לכך יש להוסיף את השפעתם של שינויים שנעשו בהנחיה 2.5 של פרקליטות המדינה, בעקבותיהם הפרקליטות והמשטרה נמנעות מחקירה פלילית ומהעמדה לדין במקרים של תלונות שווא על אלימות במשפחה. יש להביא בחשבון גם את ההשלכות האפשריות של תלונה כזאת על תהליכי גירושים, ובפרט על ניסיון של החשוד באלימות במשפחה לזכות במעמד הורי ובזמני שהות עם הילדים. במצב שנוצר, הגשת תלונת שווא על אלימות במשפחה פוגעת באופן חמור ומיידי בחשוד. קיים קושי להפריכה, וגם אם ייקבע שהתלונה שקרית, ויהיה חשד סביר שהוגשה בכוונת זדון, כמעט בוודאות המתלונן לא יחקר. אנו מאמינים שמצב עניינים זה מחייב את הרשויות להיערך לאפשרות של הגשת תלונת שווא, ודורש קביעת נהלים מתאימים. היערכות לטיפול בתלונות שווא. כמעט בלתי אפשרי לדעת מהם היקפי תופעת תלונות השווא על אלימות במשפחה. מראש קשה לאסוף נתונים מהימנים, והפוליטיזציה של התחום מביאה לפרסום תוצאות בלתי מהימנות שהושגו בשיטות מחקר מפוקפקות. אין לנו עניין לעסוק בוויכוח על ממדי התופעה. הפגיעה שנגרמת
שנגרמת לחשודים עקב תלונות שווא כאלה היא חמורה מספיק כדי שנתייחס לכל מקרה ומקרה בתשומת לב ראויה. הנחיה 2.5 של פרקליטות המדינה, העוסקת במדיניות פתיחת חקירה והעמדה לדין של מוסרי עדות כוזבת או סותרת, שונתה על מנת לעודד נפגעי אלימות במשפחה להתלונן במשטרה. מקריאה של הסעיפים כלשונם ניתן להסיק שמטרתם להגן על מתלוננים שהגישו תלונות מוצדקות ואז חזרו בהם, אך הפרשנות שהתקבלה בפרקליטות היא שאין לחקור חשד לתלונות שווא כלל. שינויים שנוספו כתגובה לפרשנות זו והמליצו על חקירה פלילית של תלונות שווא שנועדו לפגוע בחשוד לא השפיעו מספיק על התנהלות המשטרה והפרקליטות בפועל. לא ניתן לתקן עוול בגרימת עוול אחר. השאיפה להגן על קורבנות אלימות במשפחה ולעודדם להתלונן במשטרה לא יכולה לבוא על חשבונם של הנפגעים מתלונות שווא. למי שנפגע מתלונת שווא נגרם נזק חמור והוא ראוי להגנת המדינה כמו כל אזרח אחר. מלבד זאת, יש להתייחס בחומרה לכל ניסיון לרתום את מוסדות המדינה לפגיעה באדם חף מפשע. רשויות המדינה והמשטרה בפרט חייבות לפעול נגד מגישי תלונות השווא הזדוניות. מכיוון שהמשטרה והפרקליטות מתעקשת להסתתר מאחורי פרשנות מרחיבה של השינויים שנעשו בהנחיית הפרקליטות 2.5 ולהתעלם מתיקונים שנוספו אליה לאחר מכן שבאו לדחות פרשנות זו, יש לבטל שינויים אלה בהנחיה 2.5 של פרקליטות המדינה ולהוציא הנחיה ברורה בנושא לפרקליטות ולמשטרה לפיה חשד מבוסס לתלונת שווא יהיה עילה לפתיחת חקירה פלילית. כמו כן, יש לגבש נהלים חדשים עבור המשטרה בנושא תלונות שווא. הנהלים יכללו בין היתר שיטות לאבחון מהיר ככל האפשר של תלונות כוזבות, הגדרה של רמת החשד שמצריכה פתיחה בחקירה, והגדרה של היקף הראיות הנדרש כדי להמליץ על הגשת כתב אישום. המשטרה והפרקליטות יעברו הדרכה להטמעת השינוי. בנוסף, המשטרה תעבור רענון של הנהלים הנוגעים לעבירות אלימות במשפחה. אימוץ עקרונות האחריות ההורית המשותפת. אנו מאמינים כי פרט למקרים קיצוניים, טובת הילד מחייבת את נוכחותם ואת השפעתם של שני ההורים בחייו, כאשר יש להם מעמד הורי שווה והם נושאים באחריות הורית משותפת על גידולו. דעה זו מבוססת היטב, נתמכת על ידי ממצאי ועדת שנית ומשתקפת בהמלצותיה. לפיכך, זהו תפעל לאימוץ המלצות ועדת שנית בנוגע לאחריות הורית משותפת. בין היתר, מפלגת זהו תפעל לביטול חזקת הגיל הרך, בהתאם להמלצות ועדת שנית ובהתאם לממצאים האמפיריים הקובעים כי היא אינה הולמת את טובת הילד. בכך תצטרף ישראל לשאר המדינות המתקדמות שכולן ביטלו אותה זה מכבר. כמו כן, תיבחן האפשרות להכיל המלצות אלה באופן רטרואקטיבי מתוך התחשבות בטובת הילד. גובה התמיכה הכלכלית בילד. על פי החוק הנוכחי, נטל התמיכה הכלכלית בילדים נופל כמעט כולו על האב, ואינו מתחשב די הצורך בזמני שהות הילדים אצל האב או במצבה הכלכלי של האם. חוק זה אינו שוויוני ואינו רלוונטי למציאות של ימינו או לתפיסת האחריות ההורית המשותפת. בנוסף, גובה התמיכה הכלכלית אינו מחושב רק לפי הכנסתו בפועל של האב, אלא גם לפי פוטנציאל ההשתכרות שלו, שנקבע לפי ראות עיניו של השופט, ועלול להיות נעדר כל אחיזה במציאות. למעשה, אין שום דרך לחשב מראש את גובה התמיכה הכלכלית שיוטל על האב לספק לילדיו, ולשופט בבית המשפט לענייני משפחה יש שיקול דעת רחב מאוד בקביעתו. נושא זה נחקר על ידי ועדת שיפמן, שהמליצה על אימוץ נוסחה ברורה, שקופה ושוויונית, שתתחשב בהכנסותיהם בפועל של שני ההורים ובזמני שהות הילדים אצלם. אנו נפעל לאימוץ מלא של מסקנות ועדת שיפמן. תיבחן האפשרות להכיל מסקנות אלה באופן רטרואקטיבי, מתוך תפיסה, לפי התמיכה הכלכלית בילד נעשית לפי דרישת המדינה, ולכן יש למדינה זכות לקבוע הסדרים חדשים. מדובר בבשורה של ממש עבור האבות, שלא יוטל עליהם תשלום שאינם יכולים לעמוד בו, אשר עלול להביאם לפת לחם, ואף להפוך אותם לעבריינים בעל כורחם. אנו מאמינים שהשוויון היחסי בנטל כלכלת הילד יועיל גם לילדים, ובסופו של דבר גם לאימהות, משום שהוא יפחית משמעותית את רגשות התסכול והייאוש בקרב האבות, ויבטל את אחד הגורמים המשמעותיים לחיכוכים בין ההורים, מה שיקל עליהם לשתף פעולה בגידול הילדים. אנו מאמינים שרוב רובם של ההורים יקפידו על תשלומי התמיכה הכלכלית בילדים ללא שום התנגדות או רגשות תסכול, כאשר גובה התשלומים ייקבע באופן שוויוני ההולם את הכנסותיהם. הסדרת וביקורת עבודת העובדים הסוציאליים.
כיום בית המשפט יכול להטיל על עובדים סוציאליים לענייני סדרי דין לערוך תסקיר, שמטרתו לסייע לשופט בחלוקת זמני שהות בין ההורים ובקביעת המעמד ההורי שלהם. לעתים קרובות השופט מאמץ את ההמלצות המפורטות בתסקיר במלואן. לפי ממצאי ועדת סילמן חלה עלייה חדה בכמות הפניות של בתי המשפט לעובדים סוציאליים לענייני סדרי דין. לפי ממצאי ועדת סלונים-נבו, ישנם מקרים של אי הקפדה על תקנות העבודה הסוציאלית בעת הכנת התסקיר, ואין תבנית אחידה וברורה לכתיבת התסקיר. כתוצאה מכך לא תמיד ברור על מה מתבססות הטענות והמסקנות המופיעות בתסקיר, ואין בו הפרדה ברורה בין עובדות ובין דעות. אין גוף מפקח חיצוני שניתן להגיש לו תלונה על אופן הכנת התסקיר או על התנהלות העובד הסוציאלי. התלונות מגיעות לשולחנן של העובד הסוציאלית המחוזית או הארצית, שלעיתים קרובות השתתפו בעצמם בתהליך הכנת התסקיר. מטבע הדברים רוב התלונות נדחות. אין אפשרות של ממש לערער על מסקנות התסקיר לפני שהוא מגיע לידי השופט, שכאמור צפוי לאמץ את המסקנות במלואן. צורת ההתנהלות הזו נותנת לעובד סוציאלי לענייני סדרי דין כוח רב וחופש פעולה כמעט בלתי מוגבל, ללא שום פיקוח ובקרה. מדובר בצורת התנהלות שהינה הולמת גוף ציבורי במדינת חירות, במיוחד כשהוא עוסק בנושא רגיש ומהותי כל כך. זהות תפעל להקמת גוף ביקורת חיצוני ובלתי תלוי שיהיה אחראי על בדיקת התלונות על מערך העובדים הסוציאליים ועובדיו, ויוכל להפעיל נגדן סנקציות מקצועיות. זהות תפעל להקמת ועדת ערר שניתן יהיה להגיש לערעורים על מסקנות התסקירים בטרם יועברו לבית המשפט לענייני משפחה. בוועדת הערר ישבו גם אנשי מקצוע חיצוניים ונציג ציבור בלתי תלוי בהתאם להמלצת דוח סלונים-נבו. זהות תפעל ליצירת נהלים ברורים ותבנית אחידה ומחייבת להכנת התסקיר. הנהלים יכתיבו במדויק את החקירות שצריך יהיה לבצע במסגרת התסקיר ואת המידע שהעובד הסוציאלי יחויבו למסור להורים בטרם תחל כתיבת התסקיר. התבנית תחייב להפריד בין העובדות ובין הדעות והמסקנות בתסקיר. התבנית תדרוש ציון מקורות עבור העובדות והסבר על תהליך הסקת המסקנות. זהות תפעל להגבלת האפשרות של בית המשפט לפנות לעובד סוציאלי לענייני סדרי דין לצורך הכנת תסקיר בהתאם למסקנות ועדת סילמן. בחינה יסודית של בית המשפט לענייני משפחה. אימוץ עיקרון האחריות ההורית המשותפת ואימוץ הנוסחה שהומלצה על ידי ועדת שיפמן לחישוב גובה תשלומי התמיכה הכלכלית בילדים לא ייתן שיקול דעת רחב מדי לבית המשפט לענייני משפחה בכל הנוגע לסמכות הורית ולתשלומי התמיכה הכלכלית בילדים, פרט למקרים קיצוניים. בתחומים האחרים יש לשאוף לקביעת קווים מנחים ברורים, הוגנים ושוויוניים. בפסקי דין הנוגעים לילדים יש לשמור על טובת הילד מבלי לפגוע בזכויותיהם של הוריו. זהות תתמוך בבחינה מחדש של מדיניות בתי המשפט לענייני משפחה, של החוקים הנוגעים להם, של אופן עבודתם ושל סמכויותיהם בידי ועדת משפטנים ומומחים מאוזנת. הוועדה תבחן את הצורך בסמכויות בית המשפט לענייני משפחה שאינן קשורות לענייני משפחה מובהקים, כגון גידול הילדים והרכוש המשותף. כמו כן, הוועדה תבחן את הקווים המנחים את בית המשפט לענייני משפחה במתן פסקי דין ואת התאמתם לעקרונות מפתח כגון שוויון בפני החוק, חירות הפרט והבנה עדכנית של צורכי הילד וטובתו. הוועדה תוודא ששיקול הדעת שניתן לשופטים אינו רחב מדי ואינו מאפשר פרשנויות מרחיבות של החוק והפעלת אקטיביזם שיפוטי. היא תוודא גם כי פסקי הדין של בתי המשפט לענייני משפחה מתבססים בעיקר על העובדות בשטח ועל חוות דעת של מומחים ניטרליים, ואינם נסמכים על הערכות תיאורטיות ועל הנחות חסרות בסיס ממשי. כמו כן, הוועדה תגבש המלצות למניעת התארכות הדיונים הגורמת לעינוי דין. יפה, וכאן אנחנו מסיימים את החלק של מעמד המשפחה. החלק הבא עוסק בביטוח הלאומי ומערכת הרווחה. הייתה הרבה ביקורת על מפלגת זהות ועל פייגלין בפרט, על החלק הזה במצע, על מהי מדינת רווחה ואיפה אתה זורק את כל העניים. בואו נשמע בפרטי פרטים מה אומר המצע של זהות בנושא הזה. ואני אתייחס. הביטוח הלאומי ומערכת הרווחה. המוסד לביטוח לאומי, למרות שמו, אינו מתנהל כמוסד ביטוח כלל, אלא כרשת ביטחון כלכלית לתושבי ישראל. כלומר, כמערכת רווחה, הגדלת תקציבו בהתאם.
המוסד לביטוח הלאומי הוא המכשיר העיקרי למימוש מדיניות הסעד של ממשלת ישראל. בשונה ממערכות סעד טיפוסיות, המסייעות רק לנזקקים ביותר, הביטוח הלאומי שם לעצמו למטרה לספק ביטחון כלכלי לכלל האוכלוסייה, גם לתושבים שאינם מעוניינים בשירותיו. נמוכה משביעות הרצון הממוצע המופקים על ידי הביטוח הלאומי, ניתן למצוא שירותים רבים המוצעים פרטי בתנאים תחרותיים. כך למשל, המוסד לביטוח לאומי מספק ביטוח סיעודי וביטוחים מפני אובדן כושר עבודה, כלומר שירותי ביטוח בסיסיים מהסוג שניתן לרכוש כמעט בכל חברת ביטוח. דוגמה נוספת היא קצבת הזקנה. בעבור רוב המבוטחים מדובר פשוט בביטוח פנסיוני נוסף, אין לו אוטונומיה כלכלית אמיתית והוא נשאר תלוי בתכתיבי המדינה להוצאות. המוסד לביטוח הלאומי צובר גירעונות המבטיחים שבסופו של דבר הוא יקרוס. ברור לכל שכאשר זה יקרה, המדינה תצטרך לכסות את הגירעון מתקציבה למרות אינה ערוכה לכך. קריסתן הצפויה של מערכות הרווחה אינה ייחודית לישראל, אלא היא בעיה מוכרת ונפוצה בעולם המערבי. עם זאת, הגורם המשמעותי למשבר הרווחה בעולם המערבי הוא הצניחה בשיעורי ילודה, הגורמת לכך שאחוז הקשישים הנתמכים באוכלוסייה הולך וגדל, בעוד שאחוז הצעירים המשתתפים בכוח העבודה ומסוגלים לממן את התמיכה הזו הולך וקטן. גורם משמעותי זה אינו משפיע על ישראל, שהיא בעלת שיעור הילודה הגבוה ביותר מבין המדינות המפותחות. מכאן שישנן סיבות אחרות למשבר הרווחה העתידי בישראל: חוסר אחריות תקציבי, חוסר יעילות, ניהול לקוי, תשלומים בלתי מוצדקים או שילוב של כמה מהגורמים האלה. בסיכומו של דבר, המוסד לביטוח הלאומי הוא מנגנון מסורבל ובלתי יעיל שרבים מתפקידיו אינם נחוצים כלל. ההסתמכות הכפויה של תושבי ישראל על המוסד הזה עולה להם כסף רב ומעניקה לעתים קרובות מדי תמורה לא ראויה. חמור מכך, עם קריסתו הצפויה של המוסד לביטוח לאומי, תיעלם באחת רשת הביטחון הכלכלית של מיליוני אזרחים ישראלים אשר שילמו את דמי הביטוח כל חייהם, אך ימצאו את עצמם עומדים מול שוקת שבורה דווקא בשעותיהם הקשות ביותר. מפלגת זהות מציעה תוכנית לצמצום שקול של תחומי האחריות של המוסד לביטוח לאומי, העושה שימוש במנגנון היעיל והתחרותי של השוק החופשי. תוכנית זו היא הצעד הראשון וההכרחי בשיקום מערכת הרווחה הישראלית ובהסרת הסיכון החמור לעתידם הכלכלי של תושבי ישראל. צמצום סמכויות הביטוח הלאומי. חלק גדול מתפקידו של המוסד לביטוח הלאומי הוא להעניק מעין ביטוח בסיסי אחיד לתושבי ישראל. אין לכך כל הצדקה במדינת חירות. אמנם ביטוח בסיסי כזה הוא מוצר חיוני, אך זהו מוצר אשר השוק הפרטי מסוגל לספק בעצמו. למעשה, חברות ביטוח פרטיות עושות זאת בהצלחה וביעילות כבר היום. כפי שהמדינה אינה צריכה לאפות לחם בשביל שיהיה לחם על המדפים, כך היא אינה צריכה לספק בעצמה מוצרי ביטוח בכדי שיהיו זמינים לציבור הישראלי. יעילותן של חברות פרטיות ואיכות השירות שהן מעניקות הוכחו לא פעם כעדיפות על אלו של חברות בבעלות ממשלתית. עלינו לנצל את יכולתנו להסתמך עליהן בכדי לצמצם את המנגנון המורכב והבזבזני של המוסד לביטוח לאומי. זהות תצמצם בהדרגה את שירותי הביטוח של המדינה. ביטוח מפני אובדן כושר עבודה, ביטוח סיעודי וביטוח מפני נכות הם ביטוחים הקיימים בשוק הפרטי. המדינה תפסיק בהדרגה להעניק שירותים אלה ותפנה את התושבים לרכוש אותם באופן פרטי, בשוק הפרטי. המדינה תפסיק בשלב מאוחר יותר, תשקל הפסקת הענקה של שירותי ביטוח נוספים בהתאם ליכולתן של חברות פרטיות לספקם. הצורך לספק כל שירות כזה ייבחן לגופו. עם צמצום שירותי הביטוח הלאומי יבוא צמצום משמעותי בדמי הביטוח. התושבים יחויבו לרכוש לעצמם ביטוח. כל תושב ישראל יחויב לדאוג לעצמו לכיסוי ביטוחי מינימלי במקום הביטוח שהמדינה סיפקה לו עד כה בכפייה. מעסיקים יחויבו בביטוח עובדיהם מפני תאונות עבודה. מכיוון שכל תושב וכל מעסיק יוכלו לבחור לעצמם את חברת הביטוח המועדפת עליהם, חברות הביטוח הפרטיות יתחרו על הלקוחות ויצטרכו להציע להם שירות טוב ותעריף משתלמים. כאשר חברות הביטוח יווכחו שבכוונת המדינה להפסיק להעניק שירותי ביטוח הזמינים בשוק החופשי, יהיה להם תמריץ לפתח שירותי ביטוח שיוכלו להחליף את השירותים הקיימים שהמדינה מעניקה. מי זכאי לקצבה ימשיך לקבל אותה. המדינה, כמו כל גורם מבטח אחר, לא תוכל להתנער מתביעותיהם הכספיות של מבוטחיה.
כל תושב ישראל שהיה זכאי לקצבת ביטוח לאומי לפני צמצום שירותי הביטוח, ימשיך לקבל את הקצבה וימשיך להיות מבוטח על ידי המדינה, כשם שהיה מבוטח לפני צמצום שירותי הביטוח. בסופו של דבר, המטרה היא ליצור מצב שבו כל השירותים שהביטוח הלאומי מספק היום, פרט לשירותי רווחה וסיוע לנזקקים, יירכשו בשוק הפרטי. חדשנות ויעילות במערכת הרווחה. לפי התוכנית של זהות, המדינה תמשיך להיות אחראית על הרווחה, אך אין זה אומר שמערכת הרווחה תמשיך לעבוד בלא שינוי. כישלונן של תוכניות הרווחה בעולם המערבי הביאה מדינות רבות לחשוב מחדש על מדיניות הרווחה שלהן ולבחור מודלים חלופיים של סיוע לנזקקים. זהות תהיה קשובה להתפתחויות בתחום הרווחה ותעקוב אחרי רעיונות חדשניים ואחרי יישומם של מודלים חלופיים של רווחה בכל רחבי העולם. זהות תבחן את ישימותם של רעיונות אלה במדינת ישראל ותתמקד בנושאים הבאים. מניעת הונאה ברווחה. נבחן שיטות שמצמצמות קבלת הטבות לא מוצדקות ממערכת הרווחה בתנאי שאינן מקשות שלא לצורך על נזקקים אמיתיים ומונעות מהם לקבל סיוע. מיצוי כושר ההשתכרות והימנעות ממלכודות רווחה. מלכודת רווחה היא מצב שבו תוכנית הרווחה יוצרת תמריץ כלכלי לנתמכי סעד להמשיך להיות תלויים ברווחה ולא למצות את פוטנציאל ההשתכרות שלהם. הדבר פוגע במשק ומכביד על תקציב המדינה, וחמור מכך הוא פוגע בנתמכים עצמם. גם היום בישראל ישנם מצבים בהם תוספת הכנסה למקבלי קצבאות גורמת לאובדן זכאותם לקצבה. כך נוצר מצב שבו עדיף לנתמכים לא לנסות ולהגדיל את הכנסתם ולהמשיך להיות תלויים בקצבה במקום זאת. אנו נבחן שיטות שנמנעות מתמריצים מזיקים כאלה ואינן מענישות נתמכי סעד על מיצוי כושר ההשתכרות שלהם. מערכות רווחה חלופיות. נבחן שיטות בהן מערכות רווחה חלופיות, עירוניות, קהילתיות ואחרות, יכולות למלא חלק מתפקידיה של מערכת הרווחה הארצית וקיימות במקביל אליה. מערכות רווחה חלופיות נותנות חופש בחירה מסוים לתושבים, שיכולים לבחור מביניהן את המערכת המוצלחת ביותר או המתאימה ביותר לצורכיהם. מערכות רווחה כאלה נוטות לשרת ציבור קטן יותר, מה שמאפשר להן היכרות טובה יותר עם הנזקקים לסיוע. כמו כן, מערכות רווחה וקרנות סיוע הדדי מקומיות מאפשרות לבני אותה קהילה או עיר לתמוך אלה באלה, ובכך מסייעות לגיבוש ולמימוש הזהות הקהילתית. וואו, הפרק הזה על הביטוח הלאומי במערכת הרווחה מטורף בעיניי. כמה שיצאו נגד פייגלין וזהות, אתם מבטלים את הרווחה, אז שמעתם מה קראנו עכשיו. מדברים בצורה הכי פשוטה, הכי שקופה, על איך לייעל את הדבר, איך לתת לאזרחים מערכת רווחה שתפעל לטובתם, איך לצמצם עלויות, איך להימנע מהקריסה של הביטוח הלאומי בסוף. ושווה להקשיב לדבר הזה, בעיניי יש לו המון יתרונות. ואנחנו ממשיכים למלחמה בתאונות הדרכים. השבת מימד האחריות לנהגי ישראל. תתמודד עם שורש הבעיה של תאונות הדרכים. על יסוד העיקרון היהודי של רוצח בשגגה, לפיו האדם אחראי לתוצאות מעשיו ולא רק לכוונותיו. המטרה היא לשמור על מלוא הכיסוי הביטוחי ההולם לנפגעים, ועם זאת, להחזיר את האחריות המלאה לנהגים וליצור בישראל תרבות נהיגה אחרת. אנו מאמינים שהאימוץ העיקרון המובא כאן והשבת ממד האחריות האישית לכבישי ישראל יציל ממוות ומנכות קשה אחוז ניכר ממאות ההרוגים ואלפי הפצועים בכל שנה. בשנת 2005 הוגש דוח ועדת שיינין לשר התחבורה. בדוח נכתב שבמחקרים אירופאיים עולה שיותר מ-80% מתאונות הדרכים נגרמות בשל הגורם האנושי, כלומר נהג שאינו עומד בדרישות כמו נהיגה ערנית, הבנת תנאי הדרך וציות לחוקי התנועה. במחקר של משרד התחבורה האמריקאי מ-2015 נקבע ש-94% מתאונות הדרכים נגרמות בגלל הנהגים. בשנת 2004 התפרסם מחקר שערך מכון מתת עבור משרד התחבורה. תוצאות המחקר הראו כי בין השנים 2000 ל-2002 הסתכמה העלות הממוצעת של נזקי תאונות הדרכים ב-12.6 מיליארד ש"ח בשנה, שהם כ-2.5 מהתמ"ג. אם מחשבים נתון זה, ביחס למספר התושבים בישראל, העלות מסתכמת ב-1,880 שקל בשנה לכל תושב.
זהו בערך הסכום שכל נהג משלם עבור ביטוח החובה שלו. בשיטה הנהוגה כיום, הנהג לא חש שעליו מוטלת האחריות למניעת תאונות הדרכים. המערכת, קרי המדינה, המשטרה ובתי המשפט, הם האחראים לנעשה בכבישים. הם קובעים את החוקים, הם המתריעים, הם המחנכים והם המענישים. לעומת זאת, תפקידו של הנהג הוא לנהוג על פי החוק או להשתדל ששוטר לא יתפוס אותו. הוא לא חש באחריות כלשהי, מפני שהוא לא מתמודד ישירות עם תוצאות מעשיו. יכול אדם לפגוע בהולך רגל ולא ייווצר כל מגע במישור הכלכלי או הרגשי בינו לבין האדם הנפגע. ביטוח החובה משלם אוטומטית לנפגע, ואילו מערכת המשפט אולי תעניש את הפוגע על רשלנות. הנהג הישראלי רואה סביבו עונשים, לא אנשים. במציאות כזאת לא ניתן לצמצם את מספרן של תאונות הדרכים. רפורמה בביטוח החובה. המלחמה בתאונות הדרכים צריכה להתחיל בכינון מחדש של יחס, של אחריות כלכלית ישירה בין אדם למעשיו. הצעד הראשון בבניית יחס זה הוא רפורמה מהפכנית במבנה פוליסת ביטוח החובה. כאשר אדם הגורם לתאונה חשוף לתביעת נזיקין מצד הנפגע, הזהירות בדרכים איננה עוד מחויבות של האדם כלפי המחוקק, אלא אחריות שלו למעשיו שלו. בכדי להתחיל ולהשיב את ממד האחריות לנהגי ישראל, הגדרנו בהתייעצות עם מומחי משרד התחבורה 7 עבירות שיסודן בריונות מודעת בכבישים. בעבירות אלו יענש העבריין שיתפס על פי העונשים הקבועים בחוק. אם בשל ביצוע העבירה ייפגע גם צד שלישי, תפצה חברת הביטוח את הנפגע כפי שהדבר נעשה כיום. אולם לאחר מכן תוכל חברת הביטוח לתבוע את הנהג הפוגע על מלוא הסכום ששילמה לנפגע. עם פרסום דבר הנהגים הראשונים שמתוך נהיגה בריונית פגעו בבני אדם ונאלצו לשלם בשארית חייהם את כל מלוא סכום הנזק שגרמו, צפויה תרבות הנהיגה בישראל להשתנות במהירות. חיים רבים ינצלו, כמו גם הון עתק המעיק כיום על תקציב המדינה. הצעת החקיקה. להלן מובאים דברי ההסבר להצעת חוק שהוגשה על ידי פייגלין. מטרת התיקון המוצע היא להשיב לנהגים בכבישי ישראל את מימד האחריות האישית. על פי כל הערכות, הגורם המרכזי לתאונות הדרכים, למעלה מ-80% מהמקרים הוא הגורם האנושי, אשר ניתן לייחסו גם לתרבות הנהיגה. התיקון המוצע מבקש להתמודד עם היסוד העמוק ביותר, היוצר את תרבות הנהיגה השלילי בישראל, יסוד האחריות. מסקר שערך מכון גיאוקרטוגרפיה עבור המגזין מחר, התברר שככל שאוכלוסיית הנהגים צעירה יותר ונוטה יותר לנהיגה חסרת אחריות, כך חשוב לה יותר הכיסוי הביטוחי. משמעות הדבר היא שהחשש מההשלכות הכלכליות מטריד נהגים צעירים יותר מהאחריות לזולת. התיקון נועד להבהיר לנהגים ובמיוחד לצעירים שבהם, כי אם ינהגו בצורה מסוכנת, הם עשויים לפגוע בבני אדם, בהולכי רגל ובנהגים אחרים, ובמידה ויעשו כן, הם יהיו האחראים הישירים למעשיהם. לפיכך, הצעת החוק קובעת כי במקרים שבהם נפגע אדם עקב נהיגה מסוכנת במיוחד, הנהג הפוגע לא יזכה בכיסוי ביטוחי, וחברת הביטוח תתבע את תוצאותיה מן הנהג הפוגע לאחר שתפצה את הנפגע. יודגש כי התיקון המוצע אינו מחליף את העונש המוטל בעקבות ביצוע העבירה, אלא מטיל את האחריות הכספית על הפוגע כלפי הנפגע, וזאת כדי לעודד נהיגה באחריות בכבישי ישראל. לאחר דיונים עם גורמי מקצוע, לרבות הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, התיקון המוצע נועד להוסיף לרשימת המקרים שבשלהם אין הנהג הפוגע זכאי לכיסוי ביטוחי את המצבים שבהם עבר הנהג אחת מן העבירות החמורות הללו. נהיגה בשכרות, כשריכוז האלכוהול בגוף הנהג עולה על פי 2 מהמותר. הפקרה אחרי פגיעה. נהיגה במהירות 50 קילומטרים לשעה מעל המהירות המותרת בכביש בין עירוני ו40 קילומטרים לשעה מעל המהירות המותרת בכביש עירוני. חציית קו הפרדה רצוף, אי עצירה לפני מפגש מסילת ברזל, והובלת מטען, כשהמטען חורג ביותר מ-40% מהמשקל המותר. וזה סוף הפרק של המלחמה בתאונות הדרכים. לדעתי, אחלה של רעיון. נשמע כמו פתרון מצוין, לתת לאנשים להרגיש בכיס שלהם. הלוואי ששמי את התוכנית הזאת בידיים לממש אותה. ואנחנו עוברים לחלק של בריאות ציבור, שזה לדעתי חלק האחרון שלנו להיום. לא, יש גם תקשורת. אנחנו
מן המפורסמות הוא שמערכת הבריאות בישראל היא מערכת ציבורית. בשורתי, מערכת הבריאות בארץ נתפסת כאחת ממערכות הבריאות הציבוריות הטובות בעולם. אולם, למרבה הצער, אנשי מקצוע יודעים שהדבר רחוק מהמציאות. מלבד העובדה שרמת הרופאים והצוות הרפואי בארץ היא אכן מהגבוהות בעולם. מנתוני המחלקה הכלכלית במשרד הבריאות עולה שבשנת 2011 כ-40% מסך ההוצאה הלאומית לבריאות הגיע ממקורות פרטיים. אם ניקח בחשבון הוצאות פרטיות לא רשמיות, כגון תשלום לא מדווח לרופאים ומרפאים והוצאות שנעשות בבתי חולים מחוץ לישראל, הרי שלפחות מחצית מההוצאה הלאומית על בריאות מקורה בהוצאה פרטית. משמע שהשוק מצביע ברגליים, ובעוד אנו מדברים על הרצוי, המצוי הוא שהאזרחים הפריטו כבר את מחצית המערכת. ההפרטה הזו היא כורח המציאות, הן בגלל זמני ההמתנה ממושכים לביצוע בדיקות, טיפולים וניתוחים, והן בשל מחסור במיטות אשפוז ובשל הפתרונות המאולתרים למחסור זה. ההפרטה היא גם תוצאה של מציאות, בה רופאים מצוינים ומוכשרים רבים עובדים עבור מערכת הבריאות הציבורית בשכר נמוך מאוד ובתנאי עבודה קשים שאינם הולמים את כישוריהם ואת הביקוש להם בארץ ובעולם. אלא שההפרטה הזו נעשית בניגוד למדיניות של ממשלות ישראל לדורותיהן, ותוך כדי התגברות על המכשולים שהן מערימות. בפועל, תקציב הבריאות הממשלתי עומד על פחות מ-30 מיליארד שקל, וההוצאה על הבריאות היא לכל הפחות כפולה מכך. מטרתנו בתחום הבריאות. הדרך של זהות לעיצוב מערכת בריאות טובה יותר, דומה לדרכנו בחינוך ובתחומים אחרים. נקודת המוצא היא שמירת סף שירותי הבריאות הניתנים כיום, ומכאן מתן אפשרות שקופה, יעילה וחופשית לרכוש שירותי בריאות פרטיים במגוון איכויות ומחירים. מערכת בריאות מתפקדת, בדומה למערכת כלכלית תקינה, היא תשתית בסיסית לקיום חברה משגשגת, וזהות סבורה, כי גם בתחום הבריאות יש לאדם זכות בלעדית לקבוע בעצמו את סולם העדיפויות שלו. יש מי שיעדיף לקבל טיפול רפואי בסיסי בעלות נמוכה, ויש מי שיעדיף לשלם סכומי עתק כדי לקבל טיפול ברמה גבוהה יותר. אנו מאמינים שיש לכבד את הבחירות של בני האדם, ולא להכתיב להם החלטות של מנגנון ממשלתי. מדיניות זהות בתחום הבריאות. המדיניות של זהות מתבססת על מחויבות לשמור על הרמה הנוכחית של שירותי הבריאות, תוך כדי מתן אפשרות למי שמעוניין בכך להשקיע בתחום הבריאות, לשפר אותו ולייעל אותו. פתיחת שוק הבריאות לתחרות תמשוך לישראל גם יזמים ומשקיעים מהעולם, ותיצור מקומות עבודה חדשים ומתגמלים שיתמרצו רופאים ובעלי מקצוע יהודים מתחום הרפואה לעלות לישראל ולהשתקע בה. הרפורמה של זהות בבריאות תותיר בשלב זה את קופות החולים במבנה הנוכחי שלהם ולא תשנה את תשלומי דמי ביטוח הבריאות. הרפורמה המוצעת מתמקדת בעיקרה בבתי החולים. במסגרת הרפורמה, בתי החולים יופרטו בתהליך של מכרז פתוח, וקופות החולים והממשלה לא יורשו להחזיק בבעלותן בתי חולים. היזמים שירכשו את בתי החולים יתחייבו בחוזה ארוך טווח לשמור על רמת המחירים הנוכחית ולא לצמצם את שירותי הרפואה של בתי החולים. החזקות היזמים בבתי החולים ירכשו את השירותים בעבור מהם מבתי החולים הפרטיים באותה צורה ובאותה עלות שבה רכשו אותם מבתי החולים בבעלות המדינה. כל בית חולים פרטי יורשה לעסוק בתיירות מרפא ובניתוחים פרטיים ויוכל להקדיש להם שיעורים קבועים מתוך המיטות שברשותו ומתוך שעות העבודה של הרופאים ושל אנשי הצוות הרפואי. כך בתי החולים יקבלו גישה למקור הכנסה חדש ורווחי שיעודד אותם להעלות את רמת הטיפול שלהם ויאפשר להם להציע משכורות תחרותיות לרופאים. העלאת המשכורות הצפויה לרופאים מוכשרים תעודד אותם להישאר ולעבוד בארץ, ואף תעודד עלייה של רופאים ואנשי צוות רפואי מחוץ לארץ. כל יזם בריאות יקבל זכות להקים בסמוך לבית החולים בית מלון ומרכז מסחרי תחת אותו רישיון, שיהוו מקור הכנסה נוסף להכנסותיו הישירות מקופות החולים ומניתוחים פרטיים. במקביל המדינה תאפשר ליזמים להקים בתי חולים פרטיים חדשים, כאשר ההגבלה היחידה תהיה עמידה בסטנדרטים רפואיים. הרפורמה צפויה להכניס לקופת המדינה עשרות מיליארדי שקלים באופן מיידי ממכירת בתי החולים הממשלתיים ליזמים, לתרום למשק באמצעות פיתוח תחומי תיירות המרפא והרפואה הפרטית, ולחסוך למדינה מאות מיליונים בגירעונות כל שנה. תחת בעלות פרטית, בתי החולים ינוהלו באופן יעיל,
ויהפכו לספקי שירות רווחיים ומתפתחים. הרווח האפשרי בתחומי תיירות המרפא והרפואה הפרטית והצורך להתחרות בזירה הארצית והעולמית יעודד את יזמי הבריאות להשקיע בהעלאת רמת שירותי בריאות ולמשוך בעלי מקצוע איכותיים באמצעות משכורות גבוהות ותנאים טובים. השיפור ברמת שירותי הבריאות ובאיכות הצוות הרפואי בבתי החולים ייטיב עם כלל האזרחים המשתמשים בשירותיהם. הסרת ההגבלות על הטיפול בקנאביס רפואי. מחקרים רבים הראו כי שימוש בקנאביס יכול להועיל בטיפול בתסמינים קשים כגון כאב, דיכאון וירידה בתיאבון. חולים רבים שטופלו בקנאביס מעידים על הקלה בתסמינים ועל שיפור באיכות החיים. לעתים מדובר בחולים ששימוש בתרופות אחרות אינו מועיל להם באותה מידה או גורם להם לתופעות לוואי קשות. למרות זאת, על השימוש הרפואי בקנאביס בישראל קיימות מגבלות חריגות. בשונה מתרופות אחרות, הניתנות לפי שיקול דעתו של הרופא המטפל, את הרישיון לשימוש בקנאביס יכולה לתת רק היחידה לקנאביס רפואי במשרד הבריאות. היק"ר היא נקראת. היק"ר יכולה להפחית את המינון שעליו ממליץ הרופא המטפל, או פשוט לדחות את הבקשה. בנוסף, קיימת רשימה מצומצמת מאוד של מחלות ותופעות בריאותיות שמותר לטפל בהן בקנאביס רפואי. להגבלות החריגות האלה אין דבר עם רפואה, הן קיימות, רק כדי למנוע זליגה של הסם לשוק הפרטי. זהות תבטל את היחידה לקנאביס רפואי, ואת רשימת המחלות שמותר לטפל בהן בקנאביס רפואי. הרישיון לשימוש בקנאביס רפואי יינתן על ידי הרופא המטפל ולפי שיקול דעתו בלבד. ההחלטה לגבי טיפול בקנאביס רפואי תתחשב אך ורק בצרכים הרפואיים של המטופל, לא בשיקולי אכיפה או בשיקולים זרים אחרים. התרת ייצוא קנאביס רפואי. הידועות בעולם בידע ובמיומנות הייחודיים שלהם. אם יותר לחברות הגידול לייצא את תוצרתן, הן יוכלו להתחרות בהצלחה בשוק הבינלאומי. הייצוא ייצר רווחים לחברות הגידול שיאפשרו להן להשקיע במחקר ופיתוח. ייצר הכנסות ממיסים למדינת ישראל וייתן מענה לצורכיהם הרפואיים של מיליוני חולים ברחבי העולם. זהות תאפשר למגדלים לייצא קנאביס למטרות רפואיות בכפוף לחוק במדינות היעד ולאמנות הבינלאומיות עליהן ישראל חתומה. יפה, וזה תום הפרק של הבריאות. נשאר לנו פרק אחרון, פרק התקשורת, פרק קצרצר, ואנחנו נסיים. אני חושב שככל שאנחנו מתקדמים בנושאים, אנחנו רואים איך בכל תחום בחיים זהות מציעה רעיון כולל, רעיון עוטף, רעיון מלא, רעיון שלם, מפורט, לא סיסמה. רעיון מפורט ומנומק לחירות אמיתית. לחירות אמיתית שנובעת בסוף מזהות. זה יושב בבק מיינד, אבל אנחנו דיברנו על זה בפרק הראשון, על כל המשמעות ועל כל ההקדמה המפוארת שראינו בפרק הראשון. בפרק השני ראינו את מבנה הממשל, ועכשיו אנחנו יורדים ממש לפרטי פרטים. נושא אחרי נושא, איך מפלגת זהות היא הפתרון המושלם. תקשורת. חופש הביטוי הוא אחד מערכי המפתח של כל מדינת חירות. אסור למדינה למנוע השמעת דעה רק משום שהיא לא לרוחה. פרט למקרים חריגים מאוד הקבועים בחוק, כגון הוצאת דיבה ומסירת מידע ביטחוני מסווג. עם זאת, בשביל להגן באמת על חופש הביטוי, לא די בכך שהמדינה תאפשר השמעת דעות, אלא היא צריכה גם לא להתערב באופן בו מושמעת הדעה. כלומר, צריך לאפשר לכל אדם לבטא כל דבר שמותר לו לבטא על פי חוק בכל אמצעי שבו הוא יוכל לבטא זאת. תקשורת חופשית ממגבלות שרירותיות ומהתערבות המדינה היא תנאי הכרחי לקיום חופש הביטוי. התקשורת בישראל אינה תקשורת חופשית. על מנת לשדר ברדיו נדרש זיכיון, כלומר נדרשת קבלת אישור מהרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו. הרשות השנייה מוכנה להעניק זיכיונות רק למי שעומד בשורה ארוכה של תכתיבים ערכיים ותרבותיים על התכנים המשודרים. תפקידה על פי חוק, מעבר להענקת הזיכיונות ולפיקוח על הזכיינים, הוא בעיקר לקדם ערכים תרבותיים וחברתיים בתקשורת המסחרית, כלומר בגופי שידור פרטיים בהתאם לדרישות השלטון. כך למשל, הרשות השנייה מחויבת למתן ביטוי לתרבות העמים, ליצירה האנושית ולערכי הציביליזציה לדורותיה, ולטיפוח אזרחות טובה וחיזוק ערכי הדמוקרטיה וההומניזם. אנו מאמינים שאין לגוף שזה תפקידו מקום במדינת חירות. השלטונות לא צריכים לכפות את דעותיהם על הציבור באמצעות התקשורת.
קל וחומר, כשהדבר נעשה באמצעות הגבלת חופש הביטוי ותוך שימוש במשאביהם שתיים מההגבלות החמורות המוטלות עליהם, תקדם תקשורת חופשית ותגן על חופש הביטוי. שידור פתוח וחופשי לכל. יעשה שימוש באמצעים טכנולוגיים להגדלת מספר תדרי השידור. מספר תדרי השידור במדינה מוגבל, ולכן לא ניתן להקצות תדר לכל מי שמעוניין לשדר. עם זאת, קיימים אמצעים טכנולוגיים שמאפשרים את הגדלת מספר תדרי השידור, כגון רדיו דיגיטלי. זהות תקדם את השימוש באמצעים כאלה כדי להגדיל את מספר התדרים, ולאפשר לישראלים נוספים לממש את חופש הביטוי שלהם מעל גלי האתר. השידור יעשה ברישיון ולא בזיכיון. שיטת הזיכיונות תבוטל. הזכות לשימוש בתדרי השידור תושכר לתקופה של 4 שנים לכל המרבה במחיר באמצעות מכרז, מבלי להתחשב בתכנים שברצונו לשדר. התנאי היחיד להחזקת הרישיון, מלבד עמידה בהתחייבות כספית, יהיה הימנעות מפרסום תכנים האסורים על פי חוק. לא תהיה שום מגבלה אחרת על תכני השידור, ובפרט לא תהיה מגבלה על הזמנים המוקדשים לפרסום. רוב תפקידיה של הרשות השנייה יבוטלו. הרשות השנייה תעסוק אך ורק בחלוקת התדרים ורישיונות השידור ליזמים שיזכו במכרז, בגביית הכספים מהיזמים הזוכים ובפיקוח על השידורים. מטרת הפיקוח תהיה אך ורק לוודא שבעלי הרישיון אינם עוברים על החוק ולהעניש את אלו שהפרו אותו. עיתונות חופשית. הגנה על חופש הביטוי פירושה לא רק איסור על המדינה להתערב בתכני העיתונים, אלא גם איסור על התערבות במודל העסקי שלהם. הניסיון להעביר חוק שכל מטרתו הייתה לפגוע בפרסומו של עיתון מסוים מדגימה את החשיבות שבאיסור זה. זהות תתנגד לכל הצעת חוק שתטיל הגבלות על עיתונות או תפגע בעיתונות החופשית בכל צורה. סגירת גופי התקשורת השייכים למדינה. אנו מאמינים כי מדינת חירות אינה יכולה להשתמש בכלי תקשורת על מנת לעצב את תרבותם ודרכיהם של התושבים. המדינה אמורה להיות הכלי לביטוי זהותם של האזרחים תוך שמירה על זכויות הפרט, ולא זאת שמכתיבה אותם. לכן, אסור לאפשר למדינה להחזיק בבעלותה כלי תקשורת. זהות תפעל לסגירתם או להפרטתם של כל גופי התקשורת שבבעלות המדינה. תאגיד השידור, גלי צה"ל, גלגלצ, כל ישראל וכתבי העת הצבאיים. יפה מאוד, אנחנו סיימנו את השער החברתי, תוכנית החברתית, סיימנו, אנחנו הגענו לעמוד 103 במצע המטורף הזה. קראנו על חינוך, שיטת השוברים, מאלף, שיקום מעמד המשפחה, ההבנה שנדרש פה שוויון, זה הזוי שזה לא ככה היום. הביטוח הלאומי, שכמה השמיצו את מפלגת זהות על החלק הזה, וראינו עד כמה היגיון יש בעניין. המלחמה בתאונות הדרכים, להשיב את האחריות לנהגים, שירגישו מהכיס שלהם מה זה אומר לפגוע בבן אדם, ובריאות הציבור. גם הפרטה, אנחנו רואים שזה כבר תהליך שקורה, לעודד אותו ולעשות רגולציה בתחום, ותקשורת. שוק חופשי בתקשורת. אז היה שאין לנו את הדבר הזה היום, שהמדינה יש לה גוף תקשורת משל עצמה. איזה מין דמוקרטיה דבר כזה? אתם מבינים איפה אנחנו נמצאים? הגיע הזמן זהות. תודה לכם שהייתם איתי היום. נתראה. אני מקווה גם בשבוע הבא, בחול המועד, נכון? אני מקווה, שאני לא טועה. יום ראשון בשעה 8 בערב. תודה רבה לכם. מוזמנים לצפות בשידור החוזר, אחרי שנסיים פה את השידור החי. מי שפספס, תודה לכם. שימו לייק, שימו עוקב על הערוץ. תודה לכל המצטרפים החדשים. שיהיה לכם לילה טוב.